אנחנו מכבדים את כל מי שהגיע לערב הזה. זה ערב גם שיש לנו משהו, כלומר גם ברמה האישית, אני מעריך שחלקכם או רובכם יודעים שבוגי היה בשנים האחרונות חוקר מצטיין במכון שלנו, וזה היה יתרון גדול עבורנו, מי שבא מתפקיד של רמטכ"ל ושר ביטחון, שהוא מגיע למכון מכון שעוסק בעצם בניסיון להתוות מדיניות או להמליץ מדיניות לטובתה של מדינת ישראל, זה סייע לנו מאוד. וכל מי שמכיר את בוגי הוא חייל ממושמע, חרוץ, משימתי, הלוואי וכל החוקרים היו ככה. אז נהננו באמת בשנתיים פלוס האחרונות מהרבה מאוד סיוע, וזה גם נתן לנו קרדיט במערכת הבינלאומית, שאנחנו מקיימים כל מיני דיאלוגים אסטרטגיים, ושאפשר להביא לדיאלוגים כאלה בן אדם עם ניסיון רב כמו בוגי. סליחה שאני אומר בוגי, אבל אנחנו פה בבית. ולכן הסיום בעצם בהשקת הספר הזה הוא סיום מתאים, כי גם הספר הזה הוא ספר שבעצם מספר עלינו, כן, על המדינה שלנו, על ההיסטוריה שלנו. יש בו את שני הפרקים, או את הפרק הראשון שעוד בעיקר מנקודת המבט של איש במדים, והפרק השני מנקודת המבט של מי שעושה את הצעד והולך לפוליטיקה מתוך רצון להשפיע לטובתה של מדינת ישראל, ופתאום רואה את הדברים מהצד השני, והחיבור של שניהם זה אחד האתגרים המרתקים במדינת ישראל, כל הקשר הזה שבין אלה שבצד של העשייה הצבאית לבין אלה שבצד של קבלת החלטות ברמה המדינית. יש גם בספר איזשהו מסר שהוא מאוד רלוונטי, כי הוא גם מתאים לסקרים שאנחנו עושים בשנים האחרונות, שיותר ויותר מצביעים שהציבור בישראל, דרך אגב עשינו לאחרונה גם סקר עם הציבור בישראל וגם סקר באמצעות מומחים, כן, כאלה שמגדירים את עצמם כמומחים, וגם אלה וגם אלה הצביעו כאחד האתגרים המטרידים יותר מבעבר היום את הציבור ואת המומחים במדינת ישראל, זה העניינים שדווקא קשורים בבית, בעצמנו, בחברה שלנו, בערכים שלנו, ולאן אנחנו נוסעים בעניין הזה, לעתים אפילו יותר מאשר האיומים החיצוניים, שבדרך כלל יש לנו איזו נטייה קצת, סליחו לי על הביטוי, לנפח אותם. אני חושב שהפרק השני של ההרחבה של הספר בעצם עוסקת מאוד בעניין הזה, וזה גם מתקשר לנושאים שבהם אנחנו עוסקים. רק מילה אחת, בסוף יש מסר, אם הבנתי אותו נכון, שהדרך ארוכה, ויש לנו עוד הרבה מאוד אתגרים בדרך, ואין לנו פתרונות באבחה אחת לכלל הבעיות שאיתם אנחנו מתמודדים. אבל אני רוצה להוסיף את המסר שלנו לעניין הזה, אבל צריך לחתור לפתרון, וצריך לעשות את הכל כדי להגיע לפתרון, ולא לנוח רגע אחד, כי בעצם המעשה הציוני הוא מעשה של עשייה ותנועה לכיוון היעד, ובסוף אנחנו רוצים מדינה יהודית דמוקרטית בטוחה ומוסרית. ועל זה אנחנו על העמק השווה פחות או יותר כולנו. אז שוב, הרבה תודה רבה, בהצלחה ובהצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה להזמין את דוב, בבקשה. לאלו שלא מכירים, אני מנכ"ל והעורך הראשי של הוצאת ידיעות ספרים. להרים את הקול, לא את המיקרופון. להרים את הקול. גם וגם. גם וגם. עכשיו שומעים? קשה. התכנסנו כאן ביום מיוחד עבור בוגי יעלון לציין הוצאת ספרו דרך ארוכה קצרה במהדורה מחודשת. יום שבו הצהיר על חזרתו לעולם הפוליטי, אז אני מנצל את ההזדמנות ואני מאחל לך, בוגי, בהצלחה. ההצלחה שלך זה הצלחה שלנו. הגיע לו חיות כפיים. אבל למה בכלל יוצאת מהדורה חדשה ומורחבת? ב-2008, כשכתבתי את דרך ארוכה קצרה, כותב בוגי בהקדמה לספרו, למדתי שכאשר מעלים את הדברים על הכתב הם מתחדדים ומתבהרים,
ומבחינתי, כותב יעלון, זהו מצפן מחייב להמשך. כל שכתבתי נועד לשרת את מטרת כתיבתי, ללמוד מהצלחות וכישלונות, מתנהלות נכונה של אנשים ומתנהלות בלתי נכונה, וכל זאת למען עתידנו. כידוע לכם, אני עומד בראש הוצאה שמוציאה כ-300 ספרים בשנה. כולם חשובים בעיניי. אבל ספרים מהסוג הזה מזכירים לכולנו את מימד השליחות שקיים עדיין בעולם הוצאות הספרים. דרך ארוכה קצרה הינו ספר שאמירתו והערכים שנושא עמו אינם בר חלוף. תוכנו והוויותו והתובנות צריכות ללוות כל אחד ואחד מאיתנו. דרך ארוכה קצרה מעבר ראיה לכוחו של הספר, לעוצמתה של המילה הכתובה. רק בספרו יכול בוגי יעלון להביע את עומק ההתלבטויות, התהיות, הבירורים, השאלות, התשובות, המחשבות, התיאורים, הרגשות והערכים העולים מכל שורה שבו וגם מבין השורות. אני יהודי, ישראלי וציוני. השנים הקרובות לא יהיו בהכרח קלות. כדי לעמוד באתגרים הנכונים לנו, עלינו להתחיל לדבר אמת, כותב בוגי בספרו. זו דרך ארוכה, אך הדרך ארוכה היא הקצרה. כאן נכבד, נראה לי לפעמים שמחבר הספר בחר להיות עבור כולנו בקבינה, למרות ששמעתי היום שהוא מבקש את כולנו להיכנס מתחת לאלונקה איתו. נראה לי שלא אחטא לאמת ולא אגזים אם אומר שספר זה שאת יציאתו המעודכנת אנחנו מציינים כאן הערב יהווה נדבך חשוב להבנת תהליכים שונים שעברנו כולנו כאן. ספר שיותר מכל מספר דווקא עלינו מנקודת מבטו של אחד האנשים שעמד ודאי ועוד יעמוד בצמתים ובתפקידים אחרים. אני גאה להיות המול של ספר זה שיוצא דווקא ביום זה. תודה.